כתוב בפרשת השבוע שקראנו שיעקב אבינו הלך לחרן לחפש את הבת זוג שלו, הלך להקים בית בישראל, וכשהוא הגיע לשם הוא פגש את הרועים שהיו על שפת הבאר, והוא שאל אותם, הידעתם את לבן בן בתואל בן נחור? אמרו לו, כן, ידענו. וגם אמרו לו, והנה ביתו באה עם העדרים. והבת של לבן, כידוע, זה רחל. וכתוב בפסוק, והנה רחל ביתו באה עם הצון. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, יעקב אבינו בא לחרן כדי להקים את הבית, וכמו שאנחנו יודעים, ארבעה אנשים, זה לאה ורחל ובלהה וזלפה. אבל עיקר הבת זוג של יעקב, לפחות בשנים הראשונות של חייו, זאת רחל. ואותה הוא גם פוגש ראשונה, את רחל הוא פוגש ראשונה. וכשהוא פוגש אותה, אז רחל נקראת הבת של לבן. מה כל העבודה של יעקב אבינו זה לעשות? להוציא את רחל, לא תיקרא רחל הבת של לבן, אלא רחל אשתו של יעקב. להוציא אותה מרשות אביה ולזכות להתחתן איתה. ויעקב אבינו, כידוע, שבע שנים עבד בשביל לאה, ושבע שנים כרועה צאן עבד גם בשביל רחל, ואז הוא זכה להתחתן איתם. אומר רבי נתן, התורה, הידוע שכל סיפורי התורה זה רובדים רובדים, כי התורה 70 פנים לה. ובוודאי שאין מקרא יוצא מידי פשוטו, ובאמת ככה סיפורים היו, כמו שהתורה מספרת לנו. יעקב הגיע לחרן והתחתן עם לאה ועם רחל, הסיפורים היו כפשוטו. אבל מה שכתוב בתורה, אז אנחנו צריכים לדעת, יש לזה גם רובדים מאוד עמוקים. מסביר, רבי נתן כותב, מסביר בליקוטי הלכות, שפה בכל העניין של יעקב ורחל, יש רמז מאוד עמוק. כי רחל היא נקראת, הזוהר הקדוש קורא לרחל, זה סוד השכינה וסוד אלמא דאתגליא, סוד העולם המתגלה. פירוש הדבר שכל סיפורי רחל מלמדים אותנו על השכינה. ואחד הבחינות שאנחנו אומרים על השכינה, כוונת הדברים, כמובן שהדברים מאוד עמוקים, אבל אחד הפירושים, מהי השכינה? השכינה זה נקרא מה שהאדם יודע בדברים שקשורים לקדושה. כשאדם לומד קצת תורה, כשאדם מתחזק באמונה, הוא מתחיל להבין, הוא מתחיל להבין דברים. הוא מקבל דעת. הדעת הזאת, זה נקרא הסוד של רחל. זה נקרא הערת רחל שמאירה באדם. כי רחל היום זה השכינה. והשכינה מאירה בנו חוכמה, בינה ודעת. אז אנחנו לומדים דברים. ככל שאדם יותר לומד, יותר מתחזק, והדעת של האדם משתנית לגמרי. ואז הדעת שלנו לאט לאט מתחברת. בהתחלה הדעת של האדם לגמרי קשורה עם העולם הזה. בדרך כלל זה ככה דרך. קשורה עם העולם הזה. הוא מבין מאוד טוב, יש אנשים, תשאל אותם, תאיר אותם באמצע הלילה, תשאל אותם מה המצב של הבורסה, על המקום הם אומרים לך רשימה של ניירות ערך, כמה שווה היורו, כמה שווה הדולרים. זה נקרא לעסוק בתלמוד בתוך שינה. זה מעלה גדולה, לא כל אחד מגיע למעלה הזאת. אז יש כאלה שקמים בבוקר, ישר רואים, איך שהם גם פותחים את העיניים, רואים מטבעות של יורו ברחפות באוויר. אז זה המצב שאדם כל כולו קשור עם העולם הזה, עם ענייני העולם הזה, כל אחד לפי בחינתו. ברגע שאדם מתחיל יותר להתקרב לתורה, לתשובה, לאמונה בקדוש ברוך הוא, פתאום מתחיל להתגלות לו עולמות חדשים, הבנות חדשות. פתאום מתחיל להסתכל על העולם, על החיים שלו, על הסביבה, מה שקורה. אדם מתחיל להסתכל בעיניים חדשות לגמרי. מה שאדם מתחיל להבין דברים חדשים לגמרי. כל פעם המקום, ההבנה שיש לאדם, זה נקרא, בקבלה זה נקרא מדרגת רחל שיש לו, או הערת רחל שיש לו. רחל זה השכינה, והשכינה היא מאירה בנו את הדעת. כשאדם מבין דברים, זה אור רוחני שמאיר בו. אז רחל, זה סוד השכינה, היא מאירה בו את הדברים האלה. אדם לאט לאט מתחיל להבין, דברים. אומר רבי נתן נקודה מאוד עמוקה. וגם אם האדם זוכה לחזור בתשובה, אדם זוכה ללמוד תורה, להבין דברים, עם כל זה, עדיין הדעת שלו מבולבלת מאוד. אפילו אדם שנים, עוסק בתורה, בכל מצוות, מעשים טובים, שכל זה נותן לו דעת, עם כל זה הדעת שלו עדיין מבולבלת, מעורבבת. זה עדיין לא דעת
ישרה ונקייה. מדוע? כי הדעת, אמרנו, האמונה והדעת של האדם נקרא רחל. ורחל בהתחלה, מי זה אבא שלה? לבן. ולבן זה הרמאי הכי גדול. לבן הארמי, אותיות הרמאי, זה הרמאי הכי גדול. מסביר רבי נתן, מה עומק הנקודה הזאת של רחל היא נקראת הבת של לבן? שהדעת שהאדם מקבל היא עדיין מחוברת עם לבן. מה הכוונה מחוברת עם לבן? עדיין הדעת של האדם לא מבוררת. עדיין אדם רואה דברים, לומד דברים חדשים, אבל עם בלבולים מאוד גדולים. יש בלבול מאוד גדול באדם עצמו, בדעת האמיתית. לאט לאט, עם הזמן, כל פעם אנחנו רוצים להבין את הדברים יותר בצורה נכונה, יותר בצורה מדויקת. אומר רבי נתן, אי אפשר להגיע לדעת ולאמונה אמיתית ומבוררת, שזה התפקיד שלנו. זה מי שזוכה, אשרי חלקו, כי זה התיקון שלנו בעולם הזה, לזכות לדעת אמיתית. ואי אפשר לזה עד שלא יבוא יעקב אבינו ופשוט יתחתן עם הדעת שלנו. מה זה הבחינה הזאת שהדעת שלנו יוצאת מלבן ומתחתנת עם יעקב? מסביר רבי נתן, בשעה שאדם מתקרב לצדיק, לצדיק האמת, צדיק האמת זה הכוונה הצדיקים הגדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, ויעקב אבינו בוודאי הוא שורש הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, ובאמת בגלל זה גם יעקב אבינו הלך לחרן, זה כל הסיבה שהוא הלך לחרן, להוציא את נשמות ישראל מלבן, להוציא את כל נשמות ישראל מהקליפות. כשאדם מתחבר עם הצדיק, אז הנשמה של האדם מתחילה לקבל הערה לא רק מהתורה ומהאמונה, גם מהצדיק. ומה המעלה שאדם מקבל מהצדיק? המעלה היא שהצדיק מברר לאדם את הדעת האמיתית. וזה נקרא סוד ההתקשרות וההתחברות בין הנשמה של האדם לבין הנשמה של הצדיק. ואומר, רבנו אומר שבכל דבר, כמו שיש בעולם הזה, אנחנו רואים לכל אדם יש מערכת של חברים, קשרים, משפחה. אנחנו לא חיים, אדם לא חי בחלל פנוי. אין כזה דבר שאדם חי לגמרי לבד. ואם יש, זה מאוד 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 יוצא דופן, אחד ממיליונים. אדם הוא יצור חברתי ומשפחתי. אז לכל אדם יש לו את המשפחה שלו, ההורים, הילדים, האישה וכן הלאה, הדודים, הסבתא וכן הלאה. ולכל אדם גם יש מעגלים של חברים יותר קרובים, פחות קרובים. אנחנו כל הזמן נמצאים בקשר עם בני אדם. אומר, רבנו מסביר, רבנו אומר את זה בקצרה, אבל בכתבי רבנו ארי זה הרבה הרבה יותר בעריכות, שכמו שיש לאדם קשרים, פה בעולם הזה יש לו גם קשרים, הנשמות שלנו יש להם הרבה חברים וקשרים, ואנחנו לא יודעים, בנשמות לא צריך קרבה דווקא קרבה גשמית. יכול להיות שלבן אדם יש נשמה, שמצד הנשמה הוא כמו האח שלה, יש כזה דבר, שהוא האח שלה, ועכשיו אחד נמצא פה בארץ, אחד נמצא באיזשהו מקום בעולם. הם לא מכירים אחד את השני בכלל, אבל הנשמות שלהם מדברות אחד עם השני ומוסרות מסרים אחד לשני. זה דברים שאנחנו לא יודעים, זה דברים נסתרים מהעין הדברים האלה. לכן קורה לפעמים אדם פוגש מישהו והוא מרגיש שהוא מכיר אותו, הוא אומר, מה, אני מכיר אותו כבר הרבה זמן, את הבן אדם הזה, איך יכול להיות? מצד הנשמה יכול להיות שאתם בכלל אחים, אולי למעלה אתם אחים, רק בעולם הזה כל ירד צריך לרדת לגופים אחרים. כמו שאומרים, בעל ואישה, שזה הזיווג האמיתי, ובדרך כלל אדם הולך בדרך האמת, זה הזיווג האמיתי שלו. אז הבעל והאישה, מתי נקבע שהם יעשו חתונה? מי קבע שהם יעשו חתונה, בעל ואישה? 40 יום לפני יצירת הוולד. מה זה לפני יצירת? 40 יום לפני ההיריון כבר נקבע לבחור ולבחורה החתונה. זה חידוש גדול. הם לא נולדו בעולם הזה, עוד לא הגיעו בכלל לעיבור בהיריון לעולם הזה, וכבר נקבר להם החתונה. מדוע? כי מצד הנשמות הם מאוד קשורים זה עם זה. אז אומר, מסביר רבי נתן, נקודה מאוד עמוקה בזה. כל אדם מעריך, אדם מכבד, מחשיב דברים, כל אחד לפי האופי שלו. יש כאלה שהם מאוד מחשיבים, למשל שחקן כדורסל שזורק טוב מאוד לסל. יש כאלה שהם, זה שתוקע הכי הרבה גולים בכדורגל, אז יש לו את התמונה על הקיר. אז אומר רבי נתן, כל הבחינות האלה זה בעצם התקשרות של האדם עם דמויות מסוימות. ההתקשרות הזאת היא לא פשוטה. צריך לדעת שאדם מאוד מעריך, מכבד, את מי שהוא מעריך ומכבד, יש מסילות בלבבם, נוצר איזשהו קשר נפשי, ואדם מתחיל לקבל ממנו. בלי שאפילו אדם יודע, הוא לא מכיר אותו. אם יש כאלה אנשים בארץ שמאוד מאוד
מאוד מאוד מעריכים את אובמה, אז צריך לדעת, הם מקבלים הנשמה של אובמה, עכשיו מסרים. לכן חשוב מאוד שאדם ידע עם מי להתחבר ועם מי להתקשר. כי אדם יכול להתחבר עם איזה כדורסלן ולהתחיל לחשוב על כדורסל כל היום. הוא לא יודע למה. הוא אוהב את הכדורסלן, אז הוא יתחיל לחשוב כל היום על כדורסל. אז אומר רבי נתן, שהתחלת ההתחברות עם הצדיק, זה מה שלכן נוהגים, בחסידות בכלל ובברסלב בפרט, להגיד את הלשון הזאת, הרי אני מקשר את עצמי ומחבר את עצמי עם הצדיק, עם אבנו וכן הלאה, כל הנוסח. עצם העובדה שאדם אומר את זה ואדם חושב את זה, הנשמה של הצדיק מתחילה להשפיע לו, ואז הוא מתחיל לקבל הבנה ודעת חדשה לגמרי. האדם מתחיל לקבל הבנה ודעת חדשה לגמרי. אומר רבי נתן, וזה הסוד, הנשמה של הצדיק, על ידי שאנחנו מקשרים את עצמנו, על ידי שאנחנו לומדים את התורה של הצדיק, על ידי שאנחנו משתדלים לקיים את העצות. לאט לאט, האדם עצמו, הצדיק מוציא אותו מלהיות הבת של לבן ומתחיל להיות אשת יעקב. זה הסוד, זה גאולה של רחל. הרחל זה מרמז על הדעת שלנו, שעדיין קשורה עם לבן, היא קשורה עם הרמומיות, היא קשורה עם בלבול הדעת. וכפי ההתחברות שלנו עם הצדיק, וזה דבר שלוקח למעשה כל החיים. זה לא שזה דבר נפסק, מדוע? כי לפי האמת, כל הזמן יש את הבירור הזה. כל הזמן האדם יותר ויותר מברר את נקודת האמת, ומתחיל, העיניים של האדם מתחילים להיפתח, ואדם מתחיל להבין דברים אחרים לגמרי. פתאום האדם מתחיל להסתכל על העולם במשקפיים חדשות לגמרי. וגם, יש כזה מצב, וזה מצוי, שגם אם אדם אפילו, באמת, אפילו תלמיד חכם, הוא יודע את כל השס, אבל הוא עדיין מאוד מבולבל באמת בדעת האמיתית. וכשהוא מתקרב לצדיק, הצדיק יתחיל להראות לו דברים חדשים לגמרי. לכן, עיקר בירור האמת, אומר רבי נתן, עיקר בירור האמת זה כפי כמה שאדם זוכה לקבל את ההבנות האלה, את ההכוונה הזאת, את ההערה, להערה באלף, שהצדיק, הנשמה של הצדיק מהירה בו, מתחילה להוציא את האדם מלבן, מתחיל להיות בתוך הקדושה, מבחינת הדעת.